לכם זמן כנסת, תודה שהצטרפתם אלינו. שלום לארי גלהר. אהלן, צהריים טובים, אחר צהריים. הלל ביטון רוזן שלנו. שלום, שלום, צהריים טובים, יערה. טוב, אנחנו מתחילים עם מה שקורה בנצרת. מיד הצהרת ראש הממשלה, עוד בהמשך התוכנית, הצהרת ראש הממשלה משם. אבל בינתיים, אירועים מאוד קשים שם, התפרעויות, שימוש בכוח של המשטרה נגד חברי כנסת מהרשימה המשותפת. בואו נראה את הקטע הראשון, יש לנו כבר את הקטע הזה? קדימה, בואו נראה. אני לא עולה! אני לא עולה! אני לא עולה! היי, היי, היי! היי, מה זה? מה זה? מה זה? מה זה? יש תורה! אני יש קטע. מה זה? טוב, בין השאר אין בסרטון הזה את חברת הכנסת סונדוס סלאח ואת סמי אבו שחאדה. מה קורה שם, הלל? כן, יש שם גם את מתן שחאדה, שראש בלה, דיבה יזבק. מה שקורה זה שמפגיני שמאל ביחד עם חברי הכנסת מהרשימה המשותפת וערבים תושבי נצרת, הם למעשה מוחים עקב הגעתו הצפויה של ראש הממשלה בנימין נתניהו, שהולך בעצם לשאת הצהרה ביחד עם ראש עיריית נצרת, וזה מגיע עד לכדי עימות פיזי. אגב, חשוב לציין שאותם חברי כנסת, חלקם מהסרטונים שראינו, לא עטו מסכות במהלך העימותים, ומעטה והלאה, מרגע שהמשטרה עקבה כמה מהם שהשתתפו בהתפרעות, פשוט התפרעות אלימה, החל איזשהו גל של גינויים במערכת הפוליטית, אפילו אם תרצי לקרוא לזה, אפילו גל של יחסית צביעות, שטוענים שלא היה צריך לנהוג כך. לא, אני רוצה אבל לומר פה משהו בעניין הזה, תחלוק עליי, אבל חסינות פרלמנטרית זה חסינות פרלמנטרית. אין מה לעשות, הם נבחרי ציבור, כמה שאנחנו תומכים, לא תומכים, נבחרי ציבור, אם יש להם חסינות פרלמנטרית, המשטרה לא יכולה לנהוג בהם ככה. אתה יודע, ראינו את זה עם בצלאל סמוטריץ' של אבדיל לאבדיל באירוע אחר. כן. ואנחנו רואים את זה עכשיו, ו... כן, אני מסכים שצריך לכבד חסינות פרלמנטרית, עד אשר אותו חבר כנסת נוהג באלימות. כן. אם אחד מהם, כפי שראינו בעבר, למשל את חבר הכנסת איימן עודה, כן. מטווח אפס, פשוט אומר לשוטר ומקלל אותו עד לכדי מגע כמעט פיזי, אז כמובן צריך להגיב בהתאם, יש איזשהו קו אדום שאסור לחצות אותו, אז באמת אם הם השתתפו פה באיזושהי התפרעות אלימה או דחפו שוטרים או דברים כאלה, טוב מאוד שעצרו אותם. טוב, הלל תישאר איתנו כאן באולפן, ארי, אנחנו מיד איתך, בסדר? אנחנו קצת יום זה, תכף גם הצהרת נתניהו, אנחנו עכשיו רוצים לדבר עם השר מיכאל ביטון. שלום כבוד השר. שלום לך, יערה. השר, נגיד רק השר, רק נגיד השר נושאים אסטרטגיים והשר נושאים אזרחיים חברתיים במשרד הביטחון. מה שלומך בימים אלה? האמת, ימים מאתגרים, כולנו יודעים את האתגר הפוליטי, אבל אנחנו באנו משליחות גם בירוחם וגם במגזר השלישי וממשיכים. כל עוד נוכל לשרת את המדינה ולעשות טוב, נמשיך לעשות בכל מקום שנמצא. אבל אתה יודע, שר ביטון, בגלל שאין עכשיו כנסת והממשלה במצב, מה נגיד, בעייתי, מה מעשיך בימים אלה? המון המון דווקא. אני למשל החלטנו להגדיל את מספר המצטרפים למכינות קדם צבאיות ולפתוח מסלולים שונים. עשינו פתרונות גדולים לנכים נפגעי פוסט טראומה, נשקיע בזה 50 מיליון שקל. מגנים את הצפון ב-100 מיליון תקציב חדש, 140 מיליון שקל לביטחון ביהודה ושומרון ליישובים, עוד המון המון פרויקטים, יש עבודה כל הזמן. אתה מצליח להעביר את כל הנושאים האלה בממשלה הפריטטית חצי מתפקדת הזו? אני בר מזל, חלק יודעים את המאבקים שלי, זוכרים שלא ויתרתי לממשלה על סוגיית החיילים המשוחררים, והחודש מועברים 150 מיליון שקל מענקים לחיילים בודדים וחיילים משוחררים. נכון, הממשלה הפריטטית היא מורכבת, אבל אם אתה חרוץ ונחוש, זכיתי כבר להזיז מעל 500 מיליון שקל לסוגיות אזרחיות ולפתור בעיות לעמותות ולגופים שעובדים איתנו, ובזה אני גאה ושמח, כולל טיפול פרטני. אני אתן לך דוגמה, 3 ילדים צעירים אתיופים שנפלו קצת לעבירות פליליות והלכו לכפר נוער בסיכון, ורצו להתגייס לסיירת, אבל הנתונים האובייקטיביים שלהם לא מצדיקים שיקבלו
זימון לגיבוש בסיירת, ופניתי לראש אקה, ואנחנו נשלח אותם לגיבוש בסיירת. אלה מעשים שבשבילי נותנים המון המון כוח בתפקיד. האמת שזה הזה. משמח לשמוע בעניין הזה. אבל בואו נדבר באמת בתור מפלגה, לאן פניכם מועדות כרגע? תראי, אין ספק שכחול לבן נחלשה מבחינת מנדטים, אבל אני יש לי אמונה שעם ישראל מאוד רוצה מפלגה מרכזית, מאוד רוצה את השפה של אחדות, של פחתיות. אנחנו יודעים שהעם הזה חצוי והפוליטיקה חצויה. כל מי שחולם חלומות גם בימין, גם בשמאל, לאיזה מין הכרעה טוטלית, אנחנו מסתכלים על המספרים, לא תהיה הכרעה. אבל אתם אנחנו... רבים מדי, השר ביטון, אתם רבים מדי, המפלגות שמשמאל כחול לבן. מה לעשות? יש ריבוי, כמו פטריות אחרי הגשם. קודם כל, אנחנו קראנו לחיבור והתלכדות סביב המרכז, גם של ימין מתון, גם של שמאל מתון, כאשר המחנה המשותף מדינה יהודית, ציונית ודמוקרטית. מי שאוהב את שלושת המילים הללו, ואני אוהב את שלושתם, יחיה בשלום עם חיבור, ואנחנו נפעל לחיבור. אבל גם אם לא נפעל לחיבור ולא נצליח, אנחנו נהיה המקף. אנחנו נהיה הגוף שיכול לחבר ממשלה. כי בסוף יהיו פה שני גושים של 50 בכל צד, או 50 ומשהו, ובעזרת השם נביא 6, 8, 10 מנדטים, אנחנו נהיה המקף המחבר של כל ממשלה. אבל תראה, בוא נגיד ככה, נפילה גדולה מאוד. מ-35 מנדטים, אתם היום עומדים בסקרים על 4-5, אני נותנת לכם קרדיט, כי סקרים בשבילי זה בעירבון מוגבל, ובכל זאת, יש תחושה שגם במערכת הציבורית אומרים לכם, חבר'ה, כחול לבן, מיציתם, אולי לא אתה באופן אישי, אולי לא אחרים באופן אישי, אבל מיציתם, היום בני גנץ, זה נראה, אתה יודע, אנחנו רואים את הנאומים שלו, וקצת קשה לראות את כל המהלך הזה שעברתם. יערה, את יודעת שכחול לבן גם עכשיו היא 5 מנדטים. כן. ולא ראיתי מישהו שאומר למרץ או לסמוטריץ' תפרוש, כי יש לו 4 מנדטים. אתה יודע, בוגי הוא 0 בסקרים, והוא קרא לגנץ לפרוש. כן. אז אני אומר, בוא, אנחנו שומרים על צניעות. אגב, 5 מנדטים זה 200,000 ישראלים שמאמינים בנו. זה אלפי פעילים שלנו. בשבילם אני קם בבוקר. בשביל מי שמחפש את האפשרות לחיבור, לחיים משותפים, להסכמות רחבות, ליציבות ממשלתית. כל אחד עם שוכל הקצוות, וקיבלנו 4 מערכות בחירות בשנתיים. זה אסון לאומי, אסון לכלכלה. מסכימה איתך בעניין הזה. אנחנו לא נראה אותך עוזב את המפלגה כמו האחרים? אני יש לי אמונה להיות חבר ושותף, והייתי בימי השיא עם בני גנץ, אני מאמין בו, הוא איש ישר דרך. אני רואה אותו כל שבוע בערכות מצב ביטחוניות, בסודי סודות של המדינה, אני כל כך גאה בו על העבודה הקשה, אני יודע שהוא שילם מחיר, אבל אנחנו כולנו נראה שאפשר גם להיות חבר, שותף ונאמן לדרך גם בימים קשים. מה זה אומר על אחרים? מה זה אומר על אנשים כמו אסף זמיר, מיקי חיימוביץ' ורם שפע, שבהצבעה אחת פירקו את הממשלה הזאת בניגוד לעמדה שלכם? אני לא שופט חברים. באמת? אתה לא שופט אותם? לא, אני לא שופט, אני מאוכזב, אבל אני לא שופט. לי יש דרך שמאמינה בשותפות, נאמנות וחברות. אתה יודע, אני זוכרת דברים קצת יותר חריפים שלך אצל יובל קרני לפני כמה שבועות בידיעות אחרונות. מה את זוכרת? אני זוכרת שאמרת שזה משהו באזור של סכין בגב או משהו כזה ברעיון לקרני. לא, זה לא, אולי אני אמרתי על מקרה אחד. אוקיי. שבו אבי ניסן קורן, גנץ התאבד עליו. גנץ אמר לביבי, אלה התנאים שלי, תקציב 20-21, תקנון פריטטי, ואתה לא פוגע במערכת המשפט. ראש הממשלה אמר, אני מסכים הכל, רק אני רוצה לפגוע באבי ניסן קורן. גנץ אמר, לא. ואחרי 3 ימים אבי עוזב, אם מישהו יתאבד עליך, אתה צריך להחזיר לו את אותו דבר. בזה הוא טעה ויחזב, אז באמת הייתה אכזבה גדולה. כן, ומה אתם אומרים עכשיו על נתניהו? אתה יודע, בני גנץ אומר, אנחנו לא נשב איתו שוב, לא נשתף פעולה עם כל מי שרוצה להיכנס לממשלה שלו, אבל הייתם שם, מה שנקרא. תראי, יערה, את יודעת שגם ימין מתון, וגם ימין אמיתי, וגם החרדים אמרו לכחול לבן, תנו אמון, תנו אמון בנו, תנו אמון בביבי, ואנחנו נשמור על אחדות 3-4 שנים. ומה קיבלנו? קיבלנו הפרת הסכמים, קיבלנו השפלות, קיבלנו ראש ממשלה שאומר, אני לא אביא תקציב כי זה לא טוב לבחירות שלי, אני לא אקדם יציבות כלכלית כי זה פוגע לי במשפט, אני אפגע במערכת המשפט. בסוף יש האשמות הדדיות, אפשר גם... זה לא הדדי, זה לא אותו דבר. מה, לא הפרתם הסכם? זה לא אותו דבר, לא, כי יש הבדל. לשניהם היו 30 מנדטים,
והיה צריך לפתור פלונטר, ובא בנימין נתניהו ואמר לגנץ, תן בי אמון, תפסיד 15 מנדטים שלך, של לפיד, ותבוא, תיתן בי אמון. ואם אתה מפר את זה אחרי חודש, השר ביטון, אתם הפרתם הסכם, גנץ הודע בזה. זאת אומרת, אנחנו עכשיו קצת בשיח שהוא של אתמול. כחול לבן, הפרו את ההסכם, בין השאר. אנחנו הפרנו הסכם. כן. לדעתי. לא, גם גנץ אמר את זה, עזוב את דעתי, דעתי לא רלוונטית. גנץ אמר את זה. רוב הציבור חושב שאנחנו האחרונים שהאמנו לבנימין נתניהו. זה לא סתם שאין לו גוש ואין לו בלוק, כי גם שר וגם בנט וגם סמוטריץ' וכולם כבר הפסיקו להאמין לבנימין נתניהו. הוא הוכיח שהוא נאמן לעצמו ולא נאמן למדינה, ולכן הבחירות הללו יש סיכוי גדול שהוא לא יסיים כראש ממשלה. כלומר, נתניהו שישבתם איתו בממשלה וניסיתם להגיע איתו להסדר עד הרגע האחרון, הוא לא נאמן, אבל האחרים שציינתי, מליל החניונים וגם ניסן קורן, זה אנשים לפתוח בהם. תשמע, אני אגיד לך, אתם מוכרים פה איזושהי סחורה שלא עבדה בשלוש מערכות בחירות, גם כחול לבן. הפרויקט הזה כחול לבן, בשורה התחתונה, לא הצליח כפי שציפו. כחול לבן זה רעיון וחזון ראוי למדינה גם בעתיד. המדינה צריכה תפיסה מרכזית, ממלכתית, מאחדת, כששני הגושים מתגוששים והולכים לשיסוי והסתה. זה מה שנראה בבחירות גם הקרובות, ולכן יש ציבור שרוצה תפיסה מרכזית. כן, עשינו טעות שהאמנו לבנימין נתניהו, אבל עשינו את זה למען ביטחון ישראל, למען הקורונה, למען שמירה על מערכת המשפט. גם עכשיו וגם חצי שנה קדימה, יהיה לנו את הכוח למנוע כל החלטת ממשלה לא ראויה, כל חוק לא ראוי, וכל תקציב לא ראוי, וזה יכול להימשך חצי שנה, ואם לא תהיה הכרעה בבחירות הקרובות, זה יימשך שנה. אתה חושב שהחברה שלנו, לא נגמר. כן, אתה חושב שהחברה שלנו מפולגת ומשוסה? אני חושב שיש המון המון אנשים בשטח, אני מרשה לעצמי להגיד כמוני וכמוך, כי ניהלנו שיחות בעבר, נכון. שאנחנו רואים הסכמות רחבות, מכנה משותף רחב, אף אחד לא ישפיל אחד את השני, נגיע לביטחון ישראל ולתקווה לשלום, נגיע לצמצום פערים ולשוק חופשי, נגיע לחופש דת אבל לא לרמיסת היהדות. אלה העקרונות שרוב הציבור רוצה, המפלגות מושכות לקצה, ובסוף נוצר עם מפוצל פוליטי. אתה לא חושב אבל שיש פה איגוד של מפלגות, גוש של מפלגות שאומר רק לו ביבי, ביניהם עומד בראשם חולדאי, בוגי, לפיד, אתה לא חושב שזה גם שיסוי ופולוג? אתה לא חושב שמצביעי הליכוד, שהם רבים, מעל 1,300,000 בבחירות האחרונות, לא מרגישים שאתם בעצם מוחקים אותם באמירה הזאת? אני חושב שיש גם ליכודניקים רבים שמאוד מאוד מוכזבים מהרגע הזה שהולכים לבחירות, ואני אומר לך שאם יש את לפיד שעבד עם ביבי, ויש לך את גדעון סער ובנט וליברמן, אלה אנשים שהיו בלשכה של ביבי, הם הובילו את העניינים האישיים שלו, וכל אחד מהם אומר די, נגמר, אז זה לא עניין של שמאל, זה כבר עניין עמוק בציבור, ותסתכלי על בנט ועל ליברמן ועל שר, כולם האנשים הכי קרובים לביבי בעבר, וכולם אומרים, העניין הזה צריך להיגמר. ועדיין באידיאולוגיה, ואני מחפש את האידיאולוגיה, אני מחפש את השיח הענייני, אני לא מוצאת אמירה של כולכם, כל המפלגות הללו שציינת, שהיא מעבר לרק לא ביבי. כל מה שאני שומעת זה רק לא ביבי. אז בזה, לנו את לא יכולה להגיד את זה. אנחנו באנו ואמרנו, למרות שניסינו לנצח את ביבי, באנו לאחדות איתו. נתנו לו את ההזדמנות. ברגע שהוא מעל באמון, זהו, הוא לא יזכה לאמון כזה מאף מפלגה. זה לא רק לא ביבי, אלא זה ביבי יחזב את העם. וביבי הלך לענייניו האישיים ולא לענייני העם. בהגדרות של עם אנחנו נהיה חלוקים, כי עדיין ציינתי, מעל 1,300,000 מצביעים. והליכודניקים, הליכודניקים הם אהובי ליבי. כן, אבל אתה יודע, אני לא הייתי מתיימרת לדבר בשם העם, השר ביטון, בכל זאת. אתם לא העם, אתם אולי חלק, אבל... אמרתי לך קודם שהעם חצוי, ועשיתי עם ביטון שאני מאחל לו בריאות ושיקום. נכון. את כל המענקים לחיילים בודדים, נכון. ועם המון שרים וחברי כנסת מהליכוד, אנחנו יודעים לשתף פעולה. העם רוצה אחדות, ולא כן. סיפקנו לו את זה. זאת האכזבה הגדולה. לזה התכוונתי, העם. טוב. השר מיכאל ביטון, השר לנושאים אסטרטגיים, והשר לנושאים אזרחיים חברתיים במשרד הביטחון. נמשיך להתעדכן, ובהצלחה בדברים הטובים שאתה עושה. תודה, יערה. תודה לך. כן, חברים. כן. מיד הצהרת נתניהו, אנחנו מחכים שהוא יתחיל בנצרת, אבל בכל זאת קצת תובנה על כחול לבן ועל האמירות של השר ביטון. אגב, אני חולקת עליו בכמעט כל דבר שנאמר פה.
אני פשוט יודעת שהוא עושה הרבה דברים טובים למען חיילים משוחררים, וגם בנושאים שלו, קידם הרבה דברים. מיכאל ביטון, בן אדם ראוי, ערכי מאוד, שהוא גם מוערך. יש מספר אנשים כאלה שהם מוערכים מאוד בקשת הפוליטית. אם אפשר רק כמובן להגיד על כחול לבן במשפט, אם הם לא יתחברו עם רשימה נוספת, כנראה לא יהיו בכנסת הבאה, והסיבה שגנץ לא פרש מחייו הפוליטיים, והסיבה שגנץ יעשה הכל כדי להיות חבר כנסת בכנסת הבאה, זה שבמידה והולכים לבחירות חמישיות, בחודש נובמבר 21, גנץ באופן אוטומטי ראש ממשלה. כן, זה התקווה שלו אגב. וזה, חד וחלק. זה, צריך להגיד שהמפלגה שהוא שווה 20 מיליון שקל, וכנראה שהפרישה שלו לא תגיע בגלל מה שציינת עכשיו, ארי. תראה, אני חושב שעם מיכאל ביטון וחבורת הפוליטיקאים החיוביים יותר בכחול לבן היו תופסים את עמדות ההשפעה לאורך הקדנציה הזאת, אז יכול להיות שלא היינו נמצאים במקום שאנחנו נמצאים. תפסו את עמדות ההשפעה האלה, ניסן קורן וכדומה. הם מכרו לנו את בני גנץ, ראש מערכות בחירות, ועם כל הכבוד, חבר'ה, בדבר הזה לא הצלחתם, והמציאות מוכיחה את זה, והבן אדם היום באיזושהי התרסקות. אגב, עוד איזו תובנה שאני רואה בימים האחרונים, הסיפור הזה עם הדגלים השחורים, ותכף נראה גם תמונות מהבוקר, שזה היה באמת, זה בלתי נתפס התמונות שאנחנו רואים שם. הסיפור הזה עם הדגלים השחורים, ראיתי ככה, ראיתי קמפיין של יש עתיד עם מישהו שמצולם עם הקריים מיניסטר, בוגי לקח את עורך דין גונן בן יצחק שמזוהה איתם, מיצג את חלקם, גנץ מופיע עם הבגדים השחורים האלה, כאילו שנעשה את ההקשר של הכל שחור ודגלים שחורים וכמה רפו, כל אחד מנסה לתפוס טרמפ על התנועה החברתית, הלא מוצלחת הזאת, צריך להגיד, הם פחות ממנדט, מדובר בכמה אלפים, הרבה פחות ממנדט, אבל משום מה כל השמאל מתביית על הדבר הזה. זו תמונת הראי של, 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 של מה שנקרא של הפוליטיקה שהצליחה ב, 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 בחצי שנה הזאת לנווט את כחול לבן. אנחנו ראינו בנבחרת כחול לבן, ראינו איך ניסן קורן ואנשים שבאים לריב לוקחים את ההשפעה על סדר היום. ראינו את זה מוקרן מהרחוב באמצעות הקריים מיניסטר וכל מה שבעצם דיברת והצגת, שזה לא באמת מייצג את רוב המצביעים של כחול לבן או את כל הדבר הזה, אבל הם השתלטו והובילו את השיח הקיצוני ביחס לסיפור הזה. ולכן תמונת הראי העצובה זה שמיכאל ביטון, שהוא כל המהות שלו זה יצירת חיבור ולדלג על, את יודעת, על מכשולים ועל אגו וקשקושים כאלה, אבל זה לא בא לידי ביטוי. זה פשוט לא בא לידי ביטוי. נכון, והיו אנשים טובים ככל אגב. אגב, עדכון, לפי מה שמוסרים לנו גורמים במשטרה, חברי הכנסת הערבים ניסו לחסום כביש, וזה לא חלק מהחסינות המהותית. אז טוב שעצרו אותם, כן. מעניין. טוב, אנחנו... אוקיי, בסדר, מיד נתניהו יעלה. אז בוא נראה בינתיים את הקטע מההפגנה הבוקר. החבר'ה שהגיעו בחמש לפנות בוקר לבלפור עם לפידים. עשו שם מדורה, הנה בוא נראה את הקטע. טוב, בגלל שנתניהו, ראש הממשלה נתניהו מתחיל לדבר, אז בואו נעבור לנצרת, נראה את ראש הממשלה. אני שמח להיות פה היום בנצרת עם ראש העיר הנמרץ והמצליח, אלי סלם. ואדוני ראש העיר, אני מודה לך מאוד על הכנסת האורחים הלבבית והחמה כל כך. תודה רבה לך. במשך שנים, גורמים פוליטיים בארץ עיוותו את דבריי בבחירות של 2015. אמרתי אז, ואני אומר גם היום, כוונתי לא הייתה להזהיר מפני עצם ההצבעה בבחירות של אזרחי ישראל הערבים. כל אזרחי ישראל, יהודים וערבים כאחד, צריכים להצביע. זוהי זכות דמוקרטית שאין שנייה לה בחשיבותה. כוונתי הייתה להתריע נגד הצבעה לרשימה המשותפת. ואכן, כמה שנים לאחר מכן, כולכם ראיתם שהרשימה המשותפת התנגדה לארבעה הסכמי השלום ההיסטוריים שהבאתי עם ארבע מדינות ערב. זה לא יאומן. היא התנגדה להסכמים היסטוריים שמקרבים יהודים וערבים אחד לשני, כפי שלא קרה בתולדות מדינת ישראל. ובכן, מיד לאחר הבחירות, הזמנתי מנהיגים ונציגים מהחברה הערבית למעון ראש הממשלה. הבהרתי את כוונתי והתנצלתי אם דבריי לא הובנו כהלכה, ואני עושה זאת שוב גם היום.
אני מאמין שאזרחי ישראל הערבים חייבים להיות חלק מלא ושווה בחברה הישראלית. אני גאה ברופאים ובחיות בחברה הערבית שמשרתים בכל בתי החולים בארץ. ראיתי שרה ואני, לעולם לא נשכח את הטיפול המסור שלהם בהורינו היקרים, זיכרונם לברכה, על ערס דווי. לעולם לא נשכח זאת. ולרופאים ולאחיות הערבים שנלחמים שכם אל שכם בקורונה לצד עמיתיהם היהודים, אני מבקש לומר לכם בשמם של כל אזרחי ישראל, אתם חלק בלתי נפרד מהמלאכים בלבן שעוזרים לכולנו לנצח את הקורונה. אני גאה במהנדסים, במורים, ביזמים, בנשות ואנשי העסקים של החברה הערבית. אני רוצה לראות את כולכם ממשיכים להשתלב בכל חלקי החברה הישראלית, לראות אתכם משתתפים באופן מלא בסיפור ההצלחה העולמי האדיר שנקרא מדינת ישראל. במסגרת מבצע חוזרים לחיים, ואני בא עכשיו מקופת החולים כאן בנצרת, ואתה רואה את האח, את המנהל הערבי ואת האחיות, ואתה רואה יהודים וערבים שמתחסנים שם. במסגרת המבצע הזה, חוזרים לחיים, אנחנו חוזרים יחד כולנו לחיים שאהבנו. אחרי 17 שיחות שקיימתי עם מנהל פייזר, מנכ"ל פייזר, אלברט בורלה, אנחנו הבאנו מיליוני חיסונים כדי לחסן את כל אזרחי ישראל עד אמצע מרץ. יהודים וערבים כאחד. נהיה המדינה הראשונה בעולם שפותחת את הכלכלה שלה לערבים ויהודים כאחד. יחד נכנסנו לקורונה, יחד נצא ממנה. וזוהי הזדמנות, בסדר גמור. תודה רבה. תודה רבה לך. זוהי הזדמנות להתחיל עידן חדש לכולנו. זוהי הזדמנות להתחיל עידן חדש ליחסים בין יהודים וערבים ולאזרחים הערבים של מדינת ישראל. עידן של כבוד, עידן של שוויון, עידן של ביטחון אישי, של שגשוג, עידן של הזדמנויות, עידן של עוצמה. ידידיי, הסכמי השלום שהבאתי עם מדינות ערב כבר הביאו ויביאו עוד הרבה מאוד השקעות ושיתופי פעולה עם איחוד האמירויות ובחרן. אני מדבר על המישור הכלכלי, אלה השקעות שהטיבו עם כל אזרחי ישראל ובראש ובראשונה עם החברה הערבית. מי שטוען שאנחנו נזכרנו בציבור הערבי רק לקראת הבחירות, או שהוא משקר או שהוא פשוט לא יודע את העובדות. משום שעוד קודם לכן, הרבה קודם לכן, לפני 4 שנים, אני עשיתי משהו ששום ראש ממשלה בישראל לא עשה לפניי. אני העברתי בממשלה את החלטה 922, החלטה להשקיע סכום עתק של 15 מיליארד שקלים בחברה הערבית וביישובים הערביים. להשקיע בתשתיות, בתחבורה, בחינוך, ברווחה. אגב, בימים האלה אנחנו מכינים עוד תוכנית לעוד 5 שנים. זה יותר, צריך להקשיב להאמין, זה יותר ממה שהשקיעו כל ממשלות ישראל יחד בכל שנות המדינה. אז זה לא עשינו עכשיו. זה עשינו כבר לפני שנים. ונמשיך לעשות. אבל לפני הכל אנחנו צריכים לעשות עוד משהו. אנחנו פועלים להבטיח את הביטחון האישי שלכם. אני לא אשכח איך בשנת 2012 אני באתי לכנסת לישיבה שדנה בשאלת הביטחון, וישבה לידי אישה ערבייה שרצחו את בעלה ואת שני בניה, והיא רעדה. אני לא אשכח את זה. זה טלטל אותי. ואמרתי, אנחנו מוכרחים להתחיל לשנות את זה. ואכן לקח לנו קצת זמן לבנות משטרות, להתחיל לעשות דברים. מ-2016 ועד היום אנחנו הקמנו 9 תחנות משטרה ו3 נקודות משטרה. אני רוצה שתדעו מה היה לפני כן. במשך עשרות שנות קיום המדינה, הייתה תחנת משטרה אחת בלבד, ביישוב ערבי מלא.
רק בנצרת. אז אנחנו לא הכפלנו, הרבה יותר מזה, כמעט פי 10. במשך כל השנים האלה לא נבנתה אפילו תחנת משטרה אחת ביישוב ערבי כלשהו, זולת זו שהייתה קיימת בנצרת. ואילו בשש השנים האחרונות אנחנו הכפלנו בעשרות מונים, פי 10 בעצם, את מספר תחנות המשטרה ביישובים הערבים במדינת ישראל, ואנחנו הולכים לפתוח עוד תחנות משטרה. אבל אני יודע שיש עוד הרבה מה לעשות. אני יודע שיש הרבה מה לעשות כדי שתרגישו פתוחים ושלווים ביישובים שלכם. אני מחויב אישית להבטיח את הביטחון האישי של כל אחד ואחת מכם. אני רוצה שתוכלו לצאת מהבתים שלכם בלי פחד. אני שומע צעירים שאומרים, אנחנו מפחדים לצאת לרחוב. אנחנו מפחדים לצאת לרחוב במדינה שלנו, במדינה שלי. אני רוצה שתוכלו לצאת בלי פחד ותוכלו להסתובב ביישובים שלכם בדיוק כפי שאתם מסתובבים ברחובות תל אביב או באר שבע או חדרה. ולכן ביקשתי מהשר לביטחון פנים, אמיר אוחנה, להכין לי תוכנית שתמגר את האלימות והפשיעה בחברה הערבית. היא כוללת מלחמה בארגוני הפשע, מלחמת חורמה. אלה לא סתם מילים. זה לא גזרה משמיים. עשינו זאת בהצלחה נגד ארגוני הפשע בחברה היהודית, ונעשה זאת בהצלחה גם בחברה הערבית. אנחנו בקרוב מאוד נציג את התוכנית, אני אציג את התוכנית גם לממשלה וגם לציבור, ואני מבטיח לכם, אנחנו נבצע אותה. היא תכלול גם שיטור קהילתי, גם סיירים, גם אמצעים טכנולוגיים, גם עוד הרבה משאבים, כל מה שצריך. אבל אנחנו לא מחכים. בינתיים סיכמתי עם שר הפנים אריה דרי ושר האוצר ישראל כץ, בהמלצתו של ידיד גדול של החברה הערבית שמוכר לכם, יושב ראש השלטון המקומי חיים ביבס שנמצא פה, סיכמנו על פעולה מיידית שמאפשרת לכל ראש עיר שחפץ בכך לקחת עד 15% מתקציבי הפיתוח לשנה זאת ולהקצות את זה לכל האמצעים הדרושים לביטחון האישי. אני יודע שהדרך עוד ארוכה. עוד ארוכה. עוד משאבים, עוד מאמצים. אבל אנחנו הולכים בה בביטחה, מתוך ביטחון מוחלט שלי, שאנחנו הולכים לנצח את המגפה הזאת גם כן. ואתם כבר מכירים אותי. כשאני מתלבש על משהו, אני משיג אותו. בין אם מדובר בחיסונים, או הסכמי שלום, או כבישים, או רכבות, או כלכלה, או ביטחון. כשאני נלחם בתקיפות למען הביטחון, כשאני עומד לבד מול כל העולם, נגד הכוונה של איראן להתחמש בנשק גרעיני שמאיים על כולנו, אני מגן על כל אזרחי ישראל, על יהודים ועל ערבים, על מוסלמים ועל נוצרים, על דרוזים, בדואים וצ'רקסים, אני מגן על כולם בלי יוצא מן הכלל. וכשאני מביא מיליוני חיסונים, אני עושה זאת כדי להציל את הבריאות ואת החיים של כל אזרחי ישראל, בלי יוצא מן הכלל. אני דואג גם לביטחון שלכם וגם לבריאות שלכם. ולכן אני קורא לכם, כפי שעשיתי עכשיו בקופת החולים כאן, ללכת להתחסן. זה טוב, זה עלה, אבל זה לא עלה מספיק. ואני רוצה להגיד לכם, הנגיף לא מבדיל בין אדם לאדם, והחיסון מגן על כולנו. ולכן, בואו להתחסן. אדוני ראש העיר, אני רוצה להגיד לכם, ההפגנות של הרשימה המשותפת הן סימן לייאוש. יש להם סיבה להתייאש. גם הם רואים את התמיכה שהולכת וגוברת בי ובליכוד בקרב החברה הערבית. וזה מרגש אותי מאוד. אני נרגש לראות את השינוי העצום שמתחולל בחברה הערבית כלפיי וכלפי הליכוד בהנהגתי. אזרחי ישראל הערבים, אתם מצטרפים לליכוד משום שאתם רוצים להצטרף סוף סוף למפלגת שלטון. מפלגה עם קבלות, מפלגה שיש בה הנהגה חזקה, מפלגה שיש בה את הכוח ואת הרצון להביא יחד איתכם ועבורכם עתיד של שילוב, של שגשוג
של ביטחון, ונעשה זאת יחד. אני שומע רבים מכם, אתם אומרים לי, ראש הממשלה, נמאס לנו לבזבז את הקולות שלנו על מפלגות שיושבות באופוזיציה ולא מקדמות אותנו בשום דבר. אתם צודקים. וזו הסיבה שאתם תומכים בי ובליכוד. ידידי היקרים, אני נרגש להיות כאן מסיבה נוספת. אני תמיד זוכר את חזונו של זאב ז'בוטינסקי על תקומת ישראל, חזון שעליו התחנכתי מגיל צעיר מאוד. בחזונו ז'בוטינסקי כותב, ושימו לב, אדוני ראש העיר, אני אומר זאת כאן בנצרת. הוא כתב, שם ירווה לו משפע ואושר, בין ערב, בין נצרת ובני. בואו נגשים את החזון הנפלא הזה יחד. אם יהודים וערבים יכולים לרקוד יחד ברחובות דובאי, הם יכולים לרקוד יחד גם כאן במדינת ישראל. עידן חדש מתחיל היום. עידן של אחווה, סגסוג, עידן של ביטחון. תודה רבה לכם. תודה רבה. לא, חכו, חכו. ערב טוב לכולם. בשמי, בשם רוב תושבי נצרת, בשם רוב החברה הערבית, אני מברך אותך, אדוני ראש הממשלה, בבית שלך זה נצרת. נצרת זה עיר השלום, נצרת זה עיר הבשורה, נצרת עיר אחוד, נצרת עיר של כולנו. אני קוראים לעלי סלם, ראש עיריית נצרת, איש שלום. אני מאמין בשלום, אני מאמין בקיום, לא בדו-קיום, אני מאמין בקיום. ואני חושב הגיע הזמן שנאמין בקיום ונאמין שאנחנו יכולים לחיות ביחד. אנחנו חיים ביחד, אבל אנחנו רוצים להרגיש את החיים יותר ביחד. אני מברך את אח שלי אלי ברדה, ראש עיריית מגדל עמק, שאנחנו מבלים הרבה ביחד, אבל הקורונה, מה לעשות, זה חלק מהחיים שאנחנו לא נפגשים. אני מברך את אח שלי חיים ביבס, ראש עיריית מודיעין וראש רשויות ערבים ויהודים ביחד. אומרים שאני הסגן שלך, אני לא יודע, בגלל כמה שאני קרוב אליך, אני משאיר את הכל בשבילך. חבר'ה, ראש הממשלה דיבר דברים אמיתיים מהלב. ואני אומר לכם, הגיע הזמן שנאמין במילים האלה, מילה מילה, שאנחנו באמת יכולים לחיות ביחד. אדוני ראש הממשלה, אני נמאס לי מ-48 עד היום, אני מדבר בשם כל החברה הערבית, אנחנו מ-48 עד היום, אנחנו משלמים מחיר כבד. לא חשוב לי שהיה פיגועים, שאני הייתי קם, שומע מישהו הלך, אני לא הייתי שואל, ערבי, יהודי, גרמני, צרפתי, בן אדם. בן אדם, חבר'ה, נולד לחיות, לא נולד להרוג אותו. אם זה מת מן אללה, זה מאללה. אבל להרוג אותו, זה אסור. אדוני ראש הממשלה, נמאס לנו. בקשה שלי אישית, של ראש עיריית נצרת, העיר הכי גדולה בחברה הערבית, ובשם כל אחד הגון ואוהב לחיות ואוהב שלום, בוא נתחיל בשלום עם הפלסטינאים. אתה הוכחת שאתה יכול לעשות שלום. אתה עשית שלום עם הכל, ועכשיו שכולם מדברים על קורונה, אתה עשית שלום באמרת, בדובאי, ואתה ממשיך לעשות שלום, ואתה יכול לעשות שלום. אבל הבקשה שלי, שיהיה שלום, שלום אמיתי עם הפלסטינאים.
אני בתור ראש עיריית נצרת, אנחנו ערבי ישראל, אנחנו נהיה גשר השלום. אנחנו נהיה גשר השלום. ואני דיברתי ואמרתי שאני הייתי פעם אצל אבו מאזן ודיברתי אותו על שלום. ואני מבקש ממך שתיתן לנו את ההזדמנות שאנחנו עוד חיים, אנחנו עוד צעירים, אני ואתה בגיל 70, עוד התחלת החיים, זה בסדר. באמת זה בסדר. אנחנו יכולים לתת ככה דחיפה שיש שלום אמיתי. כל מה שאנחנו עושים, כל מה שאתה עושה, וכל מי שעושה, אם לא יהיה שלום אמיתי עם הפלסטינאים, זה לא טוב. נמאס לנו. אתה דיברת על המשותפת, אני אומר לך, חלק גדול מהמשותפת אני לא רואה אותם, לא סופר אותם. וזה מוכיח היום שאתה היית בכללית, כמה חבר'ה הפגינו. אתה יודע שאני הייתי מפגין, הייתי מביא אלפים, אם אני רוצה להפגין. כולם 40-50 חבר'ה שראית אותם, אני אומר לך, האלה מעתיקות, מעתיקות של הקומוניסטים. מספיק, תחליפו, תחליפו את התקליט שלכם. תחליפו, תגידו שאנחנו רוצים שלום. רוצים טוב לחברה הערבית. אדוני ראש הממשלה, דיברת על האלימות במגזר הערבי. אני אישית מודאג מאוד. אני חי עם האנשים. אני לא ראש עיר שיושב בבית ויושן. אני כל בעיה גדולה וקטנה בעיר שלי, אני הראשון עם המשטרה או לפני המשטרה. אני מודאג ומדאיג אותי מאוד מאוד האלימות בחברה ערבית ויהודית. גם אצל היהודים יש אלימות, לא רק אצל הערבים. אבל אצל היהודים זה נגמר בין יוסי ומשה. אם יוסי ומשה רבים, אז זה נגמר בין שניהם. אנחנו לא. אנחנו הם, עלי ומוסה רבים, אז זה משפחות כבר, חמולות. לא חשוב שאנחנו קרובי משפחה. שוכחים וזה מתחיל בחמולות, וזה המסוכן אצלנו. אני הבקשה שלי שתעזור לנו, תעזור לנו באיך אני אומר לכם, אנחנו נגיד שאנחנו נגמור על האלימות, אנחנו נשקר. אבל איך להוריד מהמחלה הזו שקוראים לה מחלת האלימות? אני מודאג מאוד. אני בנצרת, ברוך השם, אין לי הרוגים, אבל יש לי כמעט יום כן, יום לא, יש לי ירי. יש לי ירי בכל השכונות בנצרת. וזה מדאיג מאוד, וזה מדאיג. אני לפני כמה ימים הלכתי לכפר קרע, ניחמתי בחור צעיר שהלך, והלכתי לזה, ניחמתי, ופה ניחמתי, חבל על כל בחור שהולך. הבקשה שלי השנייה, שתעזור לנו, לתת לנו שנתיים, שלוש שנים, לא להרוס בתים, בשביל שאנחנו ראשי הרשויות, ניתן אישורים לתושבים, שיסתדרו, שנה, שנתיים, שלוש, מי שיגיד לך בשנה, הם לא יכולים, תן לי שנתיים לכל החברה הערבית, שיצאו אישורים שניתן להם רישיון לבנייה, וניתן להם את האישור הזה שקוראים לו טופס 4. זה הבקשה שלי אישית. בקשה השלישית, תן לי גם להתרחב. תן לי להתרחב, לא יכול ולא ייתכן שנצרת חבר'ה עיר, הכי גדולה בחברה הערבית וגם השנייה בצפון. אני, יש לי 110 תושבים. זה שרשום 80,000, זה טעות. אני היה לי בבחירות 2018, 66,000 מצביעים. ויש לי 30,000 תלמידים כל יום. זה כבר עברתי את ה-90 ומשהו. אני 110,000. יש לי 110,000 תושבים. נצרת העיר הכי גדולה במגזר הערבי. אז תן לנו ככה להתרחב. לא ייתכן שאנחנו יושבים על 14,000 דונם. 14,000 דונם. אין לי איפה ללכת. אני בקושי, ואנחנו העיר היחידה בחברה הערבית שאנחנו בונים קומות. אני בא משנה, אקח אותך
סיור בנצרת, תראה מה אנחנו בונים עכשיו שכונה, קוראים לה שכונת הגליל, 3,000 יחידות דיור, 1,500 כפר גרים, ואנחנו בונים עוד 1,500. אתה תגיד שזה, עם כל הכבוד לכל הערים היהודים, אתה תגיד שזה הרצליה בטוח. אני רק רוצה להתרחב, ואין לי איפה ללכת. יש לי יפיה, יש לי כפר עלות, יש לי כפר רני, יש לי נוף הגליל, יש לי קסל, אין לי איפה ללכת. אם אתה לא תעזור לי, ותעזור גם לחברה הערבית, שיש להם אותו בעיה כמוני, אז אף אחד לא יכול לעזור לנו. אני רוצה שתעזור לחבר'ה שלנו בנגב. אלה הכפרים, אלה האנשים שחיים עד עכשיו באוהל. אלה בני אדם גם, באמת בני אדם. שאני עובר לירושלים ואני רואה אותם איך שהם חיים, כואב לי הלב, אני בן אדם, כואב לי הלב. גם תעזור להם איך הם ייכנסו ויהיה להם גם בתים ויהיו כמו אני ואתה וכולם ביחד. אני בן אדם דואג לכולם, אני לא דואג רק לעצמי. יש בחורות עוד מעט, ומה שאתה עשית, מה שראש הממשלה עשה, אף אחד לא עשה. דיברת על 922, 15 מיליארד. אנחנו קיבלנו, יא חיים ביבס, בחיים אלי ברדה לא היה לנו טוב כמו שהיה לנו עכשיו. אם לא אתה היית במחלה הזו שאף אחד לא יודע איזה אויב יש לך, קורונה, אני לא יודע מה היינו עושים. אנחנו, אני חושב, הראשונים בעולם שאנחנו עברנו את החיסונים, נכון? ככה אני שומע מחדשות ואני חושב כן. אתה דואג גם לתושבים שלך, לכל התושבים. מילא, אם היית דואג רק ליהודים, היית אומר לך, אבל אתה דואג לכל התושבים, לא אכפת לך ערבי יהודי. ואתה, עם כל הבלגן מה שיש, גם אתה עושה שלום. אתה עושה שלום, ושלום זה טוב, שלום זה טוב. הבקשה שלי, שאתה וכל המנהיגים, שיתייחסו אלינו, שיתייחסו אלינו, אנחנו אזרחים ישראלים במדינת ישראל. אני רוצה לתת דוגמה, ועכשיו בטח אלי לא יודע אם הוא, כל הזמן אני אתן דוגמה. אני רוצה ממך בקשה, איך שאתה מתייחס לאלי ברדה, ראש עיריית מגדל עמק, השכן שלי, תתייחס לכל החברה הערבית. טוב, אלה הדברים של ראש עיריית נצרת, ראש היישוב הערבי הגדול במדינת ישראל. דברים מאוד מעניינים. אנחנו רוצים לסקת פרסומות קצרה קצרה, נחזור ונדון בזה גם. חזרנו, מצטרף אלינו יוסף חדד מנצרת, פעיל חברתי, שלום. יוסף, קודם כל תתקן אותי. נצרת, נצרת, מה הכי נכון, מה הגיה הכי נכונה? האמת, נוסרי, אבל בעברית זה נצרת. טוב, מה אתה אומר, ראש הממשלה מגיע אליכם היום, מה אתה חושב על הדבר הזה, ובכלל, כל האירוע שהיה שם, המחאות, התמיכה של ראש העיר? טוב, אז קודם כל, נתחיל מהדבר הכי חשוב. כן. סוף סוף, הבחירות הדמוקרטיות הגיעו לחברה הערבית הישראלית. עד כה, וזה למה גם, וזאת הסיבה הראשית למה ראשי הרשימה המשותפת בלחץ היסטרי. כי עד כה מה היה בחברה הערבית הישראלית? מפלגה אחת גדולה, עם אוסף של מפלגות שאין בהן שום קשר, והם אלו שייצגו את החברה הערבית הישראלית, כאשר חלק מהחברה הערבית הישראלית כלל לא הצביעו, ואלה שהצביעו בלית ברירה כי לא היה ייצוג אחר בשבילם, ולא הייתה אלטרנטיבה אחרת. ואופ, והנה בתוך החברה הערבית הישראלית מתחילים לשמוע קולות של אלטרנטיבה. אני, החיוך הזה שאתם רואים על פניי, וזה לא משנה מי זה, בנימין נתניהו, גדעון סער, בנט, או יאיר לפיד, או מישהו אחר, או עלי סלאם, או כל אחד אחר. זה החיוך שמראה שהפעם בחברה הערבית הישראלית יש עוד אופציות. ואני אומר לכם, זה גם לא הסוף. יהיו עוד אופציות ועוד אופציות. וככה השמחה הזו תישאר איתי, ואני חושב שאנחנו מתקרבים ומגיעים לעידן אחר,
וחברי הרשימה המשותפת משקשקים. תגיד, מה אתה חושב על ההתבטאויות של אלי סלם, ראש העירייה? הוא אומר, אף אחד לא היה נוהג ככה, נתניהו עשה דברים שאף אחד לא עשה, הקורונה, ידע להתמודד עם הקורונה, הוא אמר, לא היינו יודעים מה היינו עושים בלעדיך. תראי, קודם כל צריך להתייחס לכמה דברים שראש עיריית נצרת אלי סלם אמר, וגם אני אמרתי את זה כמה וכמה פעמים, ואפילו ציטטתי אותו. ואמרתי, והוא אמר שאנשי הרשימה המשותפת, מתי באמת רואים אותם? רואים אותם רק כשיש בחירות, ורואים אותם כשיש ככה וכשיש ככה, אבל לא רואים אותם כשבאמת צריכים אותם. ואם כבר מגיעים לפה, אז מגיעים כדי לעשות הפגנות, והדבר הכי מדהים שאפשר לראות זה שיש לנו 2 מיליון תושבים מהחברה הערבית הישראלית, ואת רואה כמה עשרות שהם קיצוניים, שרובם ככל הנראה עוד מהמפלגה הכי קיצונית שיש ברשימה המשותפת, שזה בל"ד. ולכן הדברים האלה הם דברים חשובים. לגבי הדברים שראש הממשלה, שאלי סלם התייחס לראש הממשלה, תשמעי, בחברה הערבית יודעים מה בעצם קורה כאן ומה קורה בחברה הערבית הישראלית, גם כלפי הפעילות שראש הממשלה אמר. אני תמיד אומר לכם, ואני אגיד את זה כל הזמן, זה שראש הממשלה עושה דברים למען האזרחים במדינת ישראל, כולל החברה הערבית, זה משהו שאמור להיות מצופה, ולא אמור להיות איזושהי פריבילגיה. ולכן מבחינתי הדבר הזה כל כך חשוב. אני כן חושב שתדעת צריך לעשות יותר, אבל אני מצפה ממי שלא יהיה כראש ממשלה בבחירות הבאות, אני מצפה שיכפיל את התמיכה ואת הטיפול בחברה הערבית, מהנשק הלא חוקי, האלימות, דרך תקציבים שוויוניים בחינוך ובתשתיות, וכמובן, כמובן, לדבר על כל נושא התעסוקה. יוסף, תגיד, הביטחון האישי שאנחנו כן. כל כך רוצים. תגיד, ראינו את המחאות שם, ראינו גם שאלי סלם אמר, אם הייתי רוצה להביא, הייתי מביא אלפים. הוא אומר, אני לא סופר את הרשימה המשותפת. אבל בכל זאת, אתה מסתובב היום אצלכם, מה התחושה? יש התרגשות שראש הממשלה מגיע? יש בוז לעניין הזה? קודם כל צריך להבין שהרגשות יש כאלו ויש כאלו. יש בכל אחד ואיך שהוא רואה את הדברים שלו. אבל ברור שהעניין הזה תופס כאן כותרות בחברה הערבית הישראלית. אני תמיד אמרתי שכשראש ממשלה מגיע לכל מקום, קודם כל זה היה צריך לעשות הרבה יותר, הרבה לפני כן. ומבחינתי כשמגיעים ובאמת נותנים סוף סוף את היחס העולם, הרי אני אישית עבדתי 3 שנים, 4 שנים שנגיע ליום שבו במקום להגיד הערבים נוהרים לקלפי, להגיד שהערבים צריכים לצאת להצביע, ובמקום להגיד לצורך העניין לא נשב עם הערבים, אלא להגיד לא נשב עם הרשימה המשותפת, ולהגיע למצב שהיום ראש ממשלה מגיע ופונה לכל הערבי, ולראות שגם יש מנהגים בדרך לפנות לכל הערבי, זה מצוין, אנחנו רוצים את זה ואנחנו רוצים עוד. לגבי ההפגנות, תקשיבו, אני, את יודעת, דברתי קצת עם כמה חברים ששלחו כל מיני סרטונים בוואטסאפ ושלחו כל מיני הודעות לגבי ההפגנות, ופשוט בצורה הכי פשוטה אמרו, אלו בדיוק האנשים ש70 שנה לא עשו כלום למען מדינת ישראל, ועוד 70 שנה יותר לא ירצו לעשות שום דבר. ולכן אני חושב שהדבר הכי, הכי, הכי נכון זה פשוט לראות את המספרים. תזכרו, כשאתם רואים 20, 50, 100, אפילו 200 עם דגלי פלסטין, תזכרו שיש כאן 2 מיליון מהחברה הערבית הישראלית, אז לא לעשות הכללות, והנה אנחנו מתחילים לראות גם מנהיגים מתוך החברה הערבית הישראלית, שפתאום מתנגדים לדרך שהרשימה המשותפת באופן פומבי, ואני אספר לכם גם אפילו ככה סקופ קטן. כן, לסיום. גם משיחות שיש לי בתוך הרשימה, בתוך הרשימה זה חשוב, זה סקופ. כן, כן. גם משיחות שיש לי בתוך הרשימה, המשותפת, עם מנהיגים בתוך הרשימה המשותפת, הם בעצמם אומרים שחלק מהדברים שהם עושים זה רק משחק פוליטי, והלוואי הם יכולים לעשות משהו אחר. תקשיבו לי טוב למה שאמרתי כרגע. כן. יוסף חדד, הדברים ברורים, מנצרת, תודה לך על הדברים האלה, תודה. טוב, אנחנו מיד עוברים לאירופה, אבל בכל זאת. תראי, סופר מעניין מה שקורה. אני חושב שהיום זה ככה תחילת השידוך של בנימין נתניהו, הדייט הראשון של בנימין נתניהו עם החברה הערבית.
מה שהתחלנו לראות בתחילת שלוש מערכות הבחירות, את ההתעוררות בחברה הערבית והרצון להשתלב בקואליציה, את מנסור עבאס בפרק ב' שלאחר מכן, שבעצם בא ומגדיר את כללי המשחק מחדש, הדבר הזה בעצם היום מגיע, אנחנו רואים את הדייט הראשון של נתניהו עם החברה הערבית, ואנחנו רואים גם שחקנים נוספים, אלי סלם, שלא משתייך למשותפת, כפי שאנחנו מבינים, וגם הוא בעצם מבין את פוטנציאל המשחק, ומביא את הרצון להידברות, בטח בשם עיר שהיא הגדולה בחברה הערבית, וזה כניסתם של כוחות חדשים, מה שיוסף חדד עושה שלוש שנים, עכשיו אנחנו מתחילים לראות על סטריאואידים. תקשיב, הוא אומר ככה, אם הייתי רוצה להפגין, הייתי מוציא אלפים, אני לא סופר את המשותפת, מה שראש הממשלה עשה, אף אחד לא עשה, אני לא יודע מה היינו עושים בקורונה בלעדיך, זה דברים מטורפים, כי התמיכה הפומבית, ואנחנו זוכרים את הקטע המפורסם של אלי סלם, באמצע הרעיון של איימן עודה, שהוא צורח עליו, תעוף מהעיר, אתם רק עושים נזק וכולי, רעיון מאוד מפורסם. הדברים האלה, זה באמת, זה תפנית מדהימה, אני לא יודעת כאילו כמה זה ברור בשטח, כי אני יודעת, אנחנו גם יודעים איך זה נתפס בתקשורת הישראלית וכולי, אבל יש פה משהו מהפכני שקורה בשידור חי, אלי סלם, תומך בראש הממשלה נתניהו, מביע את תמיכתו בו, זה באמת תקדימי. וזה לא רק זה, זה בעצם גם העובדה שזה נעשה לעיני כולם. בסופו של, במהלך הדייט הזה, גם נתניהו פורס את תפיסת עולמו, כולל מדבר על איראן, על האויב האיראני, יחד עם זאת פורס את תפיסתו המדינית, ומכניס שם את מה שנקרא את האלמנטים המרכזיים. אלי סלם, גם מצידו, לא מוותר על האמירה של, אנחנו רוצים שלום עם הפלסטינים, וזה בעצם אנחנו רואים פה שיח מאוד מאוד ברור, מוגדר, מה שלא התרגלנו לראות, מה שתמיד התרגלנו לראות את האנשים במריבה ומתכסים מאחורי כל מיני דברים, פתאום אנחנו רואים שהשיח הישיר הזה עובד נפלא וכולנו, עכשיו, והוא תראה, נעשה לעיני כולם. מה שמדהים, אלל, אני חוזרת אליך, מה שמדהים, שבזמן שאנחנו רואים בשמאל מדברים ייחודים, לא ייחודים, אגב, קודם דיברנו עם מיכאל ביטון, הוא אמר שהוא קורא לייחודים, יש עתיד, הגיבו, רק היום, הוא קורא לנו ייחודים בתקשורת, ייחודים עושים בחדרים סגורים, מה זה כל ההצהרות האלה, על בני גנץ, בזמן שהם מתעסקים בכל הקישקש, נתניהו, כאילו, באמת מדלג מעל כולם והולך למשהו חדש, למשהו שהוא לוקח אליו. אנחנו זוכרים שמרץ, דחקו את הנציג הערבי שלהם בבחירות הקודמות, פתאום מרץ מחזירים את הדבר הזה, דיברנו עם יונה יב שעושה 50-50 ברשימה שלו. כן, תובנה שלך לסיום. כן, אז קודם כל, תגובות שנויות במחלוקת, מה שאני רואה עד כה, נתניהו בעצם סיים את הנאום שלו בכך שהוא אומר, גם ערבים ויהודים יכולים לרקוד ביחד, פשוט מדבר פה על דו-קיום, שמנהיגים גדולים ממנו, גם בשמאל הישראלי לא דיברו, והדבר הזה מעורר זעם, יש אפילו מישהו שכבר מכנה את זה מתוך שורות הליכוד כפיגוע אלקטורלי, ככה מהשיחות תוך כדי שאני עושה כאן. בסופו של דבר הוא הולך פה על הימור יחסית גדול. או שבאמת זה ירחיק הרבה מצביעי ימין חזק, או שזה באמת יביא 2-3 מנדטים מהחברה הערבית. אני די בספק לגבי אופציה ב', אני חושב שבסופו של דבר הציבור הערבי לא יצביע לליכוד, יש אמנם כמה שתומכים בו, אבל הם לא באמת כוח אלקטורלי כמו שנתניהו מנתח אותם כרגע. אני חולקת עליך בעניין הזה. נתניהו זיהה פה את הפוטנציאל. אתה יודע מה? תכנסו לפייסבוק, תכנסו לרשתות החברתיות. שתבין, התגובות שנתניהו מקבל מפנים של אנשים שבעבר תמכו במשותפת והיום כותבים לו תודה, תודה, תודה. ישב פה מוחמד קאביה השבוע והוא מספר, נתניהו הקשים לצעירים חלום בהסכמי השלום שלו. אבל מוחמד קאביה ונאיל זועבי ודימה טאיה וסמר ברם, כל אנשים שאנחנו מכירים אותם, אנשים שתומכים כבר שנים בליכוד, עוד הרבה לפני כל ההסכמי שלום ולפני הכל. רוב הציבור הערבי הוא קורא לעצמו פלסטיני, שזה מונח שגוי. רוב הציבור הערבי שונא את מדינת ישראל והוא רוצה שתהיה פה מדינת פלסטין. והם אלה שתומכים ברשימה המשותפת. אם נתניהו חושב שהם פתאום ילכו איתו מאהבת מרדכי, הוא טועה. הם ילכו איתו אך ורק אם הוא באמת ייתן הטבות לציבור הערבי. אם הוא ייתן הטבות מרחיקי לכת לציבור הערבי, כמו שביקש ראש יד נצרת, שיגדיל את ההתיישבות הערבית בצפון, הוא יאבד הרבה מאוד מצביע ימין. יש הרבה דברים שנתניהו יכול לעשות, במיוחד עם הפשיעה בחברה הערבית, שזה בעיה משותפת לכולנו, ככה אני מאמינה. קודם כל של הערבים. ותאמין לי, שזה מפריע קודם להם, זה הדבר הראשון, בסקרים שנבדקו, זה מפריע קודם להם, והישועה מרשימה משותפת לא תגיע, ולכן אני כן חושבת שלנתניהו יש כמה מנדטים שיצביעו לו, בגלל הדברים שהוא עושה, לא בגלל שום סיבה אחרת. אנחנו יוצאים לפרסומות, הפסקה קצרצרה, חוזרים עם אירופה, תישארו איתנו. כן, אירופה.
לאירופה עכשיו, אלדד בק, שלום, שליח ישראל היום לאירופה. טוב, לפני שאנחנו מדברים על אירופה, אני עקבתי בעניין מאוד רב אחרי הדיון והשידור שלכם מקודם, שהוא לא ספק נושא מרתק. אתם דיברתם על דייט ראשון של נתניהו עם החברה הערבית. כן. אני מאוד מקווה שהדייט השני יהיה בחיפה, כי קוראים שם דברים מאוד מאוד מדהיגים, וצריך להתחיל לשים לב למה שקורה בחיפה, כי מנסים להפוך את חיפה לבירת הלאומנות הפלסטינית בתוך החיים מדינת ישראל, ואסור שזה יקרה. רגע, אז ארי רוצה לומר לך משהו. לא, אני דווקא לשאול, מי להבנתך אלדד, אנחנו רואים שאתה מאוד מתעניין ומכיר את חיפה, גם מהמעקב בטוויטר, מי המנהיגים המקומיים שם, המקבילים של אלי סלם שיכולים להרים את זה? אני חושב שיש הרבה מאוד אנשים שנמצאים אולי ב... אוי, אלדד קצת נעלם לנו. טוב, ננסה ל... הנה, כן. כן, אלדד קצת נעלמת לנו, כן. כן, יש ללא ספק... מספר הרבה יותר משמעותי של תושבים ערביים בחיפה שיהיו מוכנים להשתלב בעשייה הציונית מאשר במקומות כמו נצרת. אתה יודע, עוד איזה נקודה קטנה הייתה בשנה החדשה, השנה האזרחית החדשה, התנכלות לנוצרים מצד המוסלמים, ותגיד לי אתה אלדד, אם התקלת בזה גם בתקשורת באירופה, שזה הצטייר כרדיפה בישראל נגד מיעוטים. למרות שזה באופן ברור, מוסלמים מול נוצרים, בעולם הציגו את זה נגדנו כמו תמיד. תראי, באירופה מתעלמים כמעט באופן קבוע מרדיפת הנוצרים במזרח התיכון על ידי המוסלמים. היחידים שעוד איכשהו מתעסקים בזה זה מפלגות הימין, השמרנים והמפלגות, מה שנקרא מפלגות הימין הפופוליסטי, הם היחידים שמעלים את הנושא הזה על סדר היום. באופן מאוד מאוד מצער, אירופה, וזה אגב לא דבר חדש, אנחנו ראינו מה שהם עשו עם הנוצרים בלבנון, אירופה פשוט בוגדת בנוצריי המזרח, ואנחנו נותרים במאבק הזה איתם לבד. כן. טוב, בוא נעבור אליכם, קורונה באירופה. מה, מרקל רוצה סגר עד אפריל? כן, בהחלט. מדובר בינתיים על הרחבת הערכת הסגר בגרמניה עד סוף ינואר, אבל ככל הנראה זה יוארך עד לחג הפסחה, מהסיבה המאוד פשוטה שכרגע אנחנו לא רואים ירידה משמעותית בנתוני ההדבקה ובנתוני התמותה. היום שוב היו לנו ביממה האחרונה מעל ל-1,000 נפטרים וואו. מהקורונה. וואו. זאת אומרת שהסגר שלמעשה קיים כאן בגרמניה מאז עוד ממחצית דצמבר לא נותן את אותותיו. החיסונים, מבצע החיסונים, כאן, כמו בשאר מדינות אירופה, מתנהל בצורה פשוט שערורייתית, עד כדי כך שיש מדינות שהחליטו על דעת עצמן להתחיל להזמין חיסונים, מבלי לתאם את זה עם האיחוד האירופי, והאיחוד האירופי מאוד כועס עליהן, עוד הטילו סנקציות על המדינות הללו. יש כאן בלגן מאוד מאוד גדול, ומעבר לכל הדברים הללו, השתוללות של המוטציות של הקורונה, יש גם מעבר למוטציה הבריטית עוד מוטציות, וזו כנראה הסיבה לנתונים המאוד מאוד גבוהים שממשיכים להיראות כאן ברחבי היבש. ברמה הפוליטית, אגב, כן. אגב, חשוב מאוד לציין, כן. שזה מתחבר למה שאת אומרת, אנחנו רואים יותר ויותר הפגנות, תראי, אנחנו כבר נמצאים עם מדינות שבצורה כזאת או אחרת, כבר כמעט חודשיים, נמצאות תחת סגרים. מדובר בפגיעה כלכלית אנושה, עד כדי כך שבספרד מדברים על זה, שהם מתחילים לחלק אוכל לאנשים מהשואה, לא לעניים. וואו. ההשלכות של משבר הקורונה הולכות להיות מאוד מאוד משמעותיות, ואנחנו מן הסתם נראה את זה גם בשורה של בחירות שהתקיימו כאן ברחבי היבשת, כשאני בעיקר מתעניין לדעת מה היו ההשלכות של משבר הקורונה על הבחירות הכלליות בגרמניה. אז זהו, אתה יודע, זו השאלה הבאה שלי, קודם כל הפתעת אותי עכשיו, זה דברים שלא ידעתי, אבל מרקל 15 שנה בתפקידה מאוד מאוד חזקה ויציבה, זה הולך להתערער להערכתך? זה הולך להשתנות? בסוף השבוע, כלומר ביום שבת בוחרים למחליף, לעמוד בראש המפלגה הנוצרית דמוקרטית. בדרך כלל, מי שעומד בראש המפלגה הזאת, הוא גם המועמד של המפלגה למשרד הקנצלר בבחירות שיערכו בספטמבר, אבל בגלל
הטיפול המאוד לקוי של הממשלה במשבר הקורונה בשבועות ובחודשים האחרונים, מאוד ייתכן שאנחנו נמצא את עצמנו עם מועמד מפתיע אחר מטעם המפלגה הזאת, וקשה מאוד לדעת איך ייראו פני הזירה הפוליטית הגרמנית בעוד 9 חודשים. הגל הזה צפוי להשפיע לטובת מפלגות השמרנים והימין הפופוליסטי, כמו שכינית אותם? תראה, מפלגת השמרנים זאת המפלגה של מרקל, שהיא תעמוד ביום שבת לפני בחירה מאוד משמעותית, האם הם בוחרים עוד סוג של מרקל, בדמותו של אחד מהאנשים הנאמנים ביותר על לקנצלרית הנוכחית, או שמא הם חוזרים ימינה בעזרתו של פרידריך מרץ, ראש המחנה השמרני במפלגה השמרנית. מרקל, צריך להזכיר, בכל השנים האחרונות לקחה את המפלגה לא רק שמאלה, אלא ממש לכיוון השמאל. אם וכאשר מרץ יצליח לנצל בבחירות, יש סיכוי של המפלגה השמרנית להתאושש ולנגוס מכוחה של מפלגת האלטרנטיבה הלאומית פופוליסטית. יחד עם זאת, אנחנו ראינו בשנה האחרונה שהמפלגה הזאת מצליחה לייצר לעצמה מומנטום מאוד רציני, בעיקר במזרח גרמניה, ויש לה גם הרבה מאוד תומכים בקרב כל מתנגדי הקורונה. זה די מדהים. יצא כאן סקר לאחרונה שהראה שהמקומות הפגועים ביותר במגפת הקורונה הם מקומות שבהם האלטרנטיבה קיבלה את מספר המצביעים הגבוה ביותר בבחירות האחרונות. כן. זאת אומרת שיש קורלציה מוחלטת בין שני הזרמים הללו, והם יודעים מה הם עושים כשהם תומכים בהפגנות נגד מלות הקורונה. אלדד בק, הייתי רוצה להעריך איתך גם על צ'כיה, גם על שוודיה, גם על בריטניה, גם על איך נתפסת כל מה שקורה עם החיסונים כאן בישראל, אבל פשוט נגמר לנו הזמן. שבוע הבא ניצור שוב קשר ונתעדכן. תודה רבה לך, אלדד בק. בשמחה. תודה. מעניין. מאוד. אלדד מאוד. תמיד מביא לנו גם זוויות שאני בכלל לא רואה בתקשורת, בכלל לא רואה. כתב חוץ, לוף חריג בשגרת, כן. טוב, יש לנו, החוץ. יש לנו הפסקה קצרה, אחרונה, אנחנו חוזרים אחר כך עם הליברלים בליכוד, קצת נשמע אידיאולוגיה, מה הולכים לעשות, מה הולכים לשנות, פרסומות קצרות, מיד חוזרים. חזרנו, מצטרף אלינו אמיר וייטמן, יושב ראש ליברלים בליכוד, שלום. שלום, שלום. טוב, מה הולך להיות הליברלים בליכוד? מה הדגל של הליברלים בליכוד בבחירות הקרובות? אותו דגל, כמו תמיד, אנחנו רוצים לקדם חירות בישראל, חירות חברתית, חירות כלכלית, שוק חופשי, כלכלה חופשית, חברה חופשית. כמה זה משתלב בתוך הליכוד היום? אני חושב שזה משתלב היום יותר ממה שזה השתלב אי פעם מאז הקמת הליכוד בתחילת שנות ה-70. תגיד, אני לוקחת אותך שנייה, רגע הצידה, מה אתה חושב על המפלגה של זליכה? כי אתה יודע, אנחנו מדברים פה כל היום פוליטיקה, אתה מחייך, זה נחמד, בטח יש לך מסר חשוב. אנחנו מדברים פה כל היום פוליטיקה, ואמרתי על זליכה, אני לא מסכימה עם ההצעות שלו, ראיתי גם, הוא מדבר על ההסתדרות המורים, וזה ישר נהיה לי כזה זה, אבל, אבל זליכה מביא, פרופסור זליכה, מביא אידיאולוגיה, בניגוד למפלגות אחרות, ועל זה אני מברכת אותו. נכון, הוא באמת קומוניסט אידיאולוגי, הוא נחוש להרוס את המדינה, אבל בסטייל. בוא תן לנו קצת, אוקיי, אז בוא תן לנו קצת על מהות, באמת. תראו, קודם כל, זליכה, אני חייב להגיד, הוא תעלומה בעיניי. כי פעם הוא היה נחשב, אדם ראוי, איש מקצוע באמת מהשורה הראשונה, והוא היה דרך אגב שותף של נתניהו במשרד האוצר, כשנתניהו היה שר האוצר, זה כבר לפני הרבה שנים, בין 2003 ל-2005, אבל אחר כך התחיל תהליך של הידרדרות למחוזות השמאל ההזוי ולמחוזות הצעות באמת הזויות, פופוליסטיות, בצורה מאוד מאוד קיצונית, בהרבה תחומים כמו הגז, כמו המיסוי, כמו כל מיני דברים כאלה, והוא גם תמך בשלי יחימוביץ', ושזה כן. דווקא לא כל כך הפתיע אותי, כי אז זה באמת היה בעלימה עם משהו חשוב. מתכתב עם האידיאולוגיה הכלכלית. אז האידיאולוגיה שלו היא באמת האידיאולוגיה של שלי יחימוביץ', הוא בקצה השמאלי של מפלגת העבודה. אבל כן, זה נכון, וזה אני כן חייב לברך, ואני אומר, באמת, מדובר באלטרנטיבה אידיאולוגית רעה מאוד בעיניי, אבל לפחות אידיאולוגית, שזה בהחלט
דבר מרענן בשיח הרדוד שיש היום בישראל. אריה, אתה יודע מה מצחיק? הם מדברים, הם רוצים עכשיו ייחודים בשמאל, כן? קוראים לה ייחודים בשמאל. ליברמן רץ על הטיקט של להיות שר האוצר. אין לך מושג מה הוא הולך לעשות בתור שר אוצר. העיקר הוא מדבר אוצר, אוצר, אוצר. אנחנו מדברים פה כל יום כלכלה כדי להבין איך אנחנו מזה. אגב, פיץ' שישררו את דירוג האשראי. לפני כמה דקות. ממש, כן, בשעה האחרונה, ישררו את דירוג האשראי A פלוס של מדינת ישראל, עוד חברה, מה שנקרא, מצטרף. שלושת החברות הגדולות ישררו את הדירוג האשראי של ישראל באותה רמה כפי שהייתה קודם, ובאופק יציב. שזה מדהים, משבר קורונה, מצטרפים ל-S&P. מדהים, תראי, אני חושב שצריך גם להיות הוגן ולהגיד, אני לא מרוצה. מהגירעון שנוצר השנה, אנחנו גם בין המדינות היותר גרועות בהשוואה בינלאומית, אבל כן זה נכון שלטווח היותר ארוך, ובאמת לזה מתייחסות חברות האשראי. בסך הכל המצב הרבה פחות גרוע ממה שהם נראה, וכן על זה צריך לברך כמובן. אז בוא נדבר על מה כן. מה הדגלים שאתם הולכים להניף בבחירות בתוך מסגרת הליכוד בהקשרים הכלכליים? תוכניות... סליחה, אני מוסיפה לשאלה, וכמה זה מקובל בליכוד, שהיום אנחנו יודעים, יש את העניין של מערכת המשפט, שזה מאוד קריטי ומשילות, כמה העניין הזה משתלב? אז קודם כל, זו שאלה מאוד מאוד חשובה ומאוד מרכזית, משום שהיה לפני, אני חושב, חודש או חודשיים אולי, היה סקר של עמדות הציבור הימני, אני לא יודע אם יצא לכם לראות, אבל באמת הנושא שהיום הוא הכי חשוב בקרב הציבור הימני, זה הנושאים המשפטיים החוקתיים נגיד, והנושא השני בחשיבותו זה הנושאים של שוק חופשי ותחרות חופשית. דבר שהיה הזוי לחלוטין לפני עשור. אבל אני חושב שהמחנה הליברלי, אנחנו כולנו ביחד, עשינו בעשור האחרון דרך מאוד מאוד משמעותית מבחינה ציבורית, ואנחנו הצלחנו להפוך את הנושאים האלה לנושאים שהם חשובים. ומה הדגלים שאתם... ומה הדגלים של הבחירות הקרובות? בצורה קונקרטית, בואו נוריד את זה. יעדים ספציפיים שיש לך. יעדים ספציפיים, יפה, יופי. אז קודם כל אנחנו באמת, באמצעות חברת הכנסת אריאל קלנר של הליכוד, אנחנו הגשנו הצעת חוק, שבשלב הזה כמובן היא הייתה בעיקר הצהרת חוק, נקרא לזה ככה, שעניינה להפוך את מדינת ישראל לאזור שכר חופשי, כלומר לבטל את כמעט כל מכסי המגן שקיים במדינת ישראל. לדבר הזה יש השלכות מרחיקות לכת בכל מה שקשור ליוקר המחיה, משום שזה אחד מהחסמים המשמעותיים ביותר ליבוא ולתחרות. אנחנו הולכים לדבר על נושא של דרגולציה בצורה מאוד מאוד דרמטית, גם ברישוי עסקים, גם בכל העולם. שראינו בשנים האחרונות התקדמות בעניין. כן, כן, יש כבר הרבה דברים טובים שנעשו, אנחנו רוצים פה לבנות ולהמשיך על מגמה שקיימת כבר מספר שנים, דרך אגב בעידודנו גם. אנחנו גם רוצים לדבר על נושא הגירעון, נושא הגירעון שאנחנו דיברנו לפני רגע, יש לנו חוק יסוד בנושא הגירעון, שאנחנו צריכים להחזיר את הגירעון לממדים נורמליים. כמה שיתוף פעולה יש עם שר האוצר? אני יצאתי פה מהתכתבות עם שר האוצר ממש לפני שנכנסתי פה. כן, שר האוצר. מרענן. כן, שר האוצר בסך הכל מאוד משתף פעולה, אנחנו מאוד מעריכים אותו, לא שאנחנו מסכימים על כל דבר, כן, אבל בסך הכל יש שיתוף פעולה ורצון טוב, ואני חושב שזה לא רק שר האוצר, זה לא רק חבר כנסת קלנר, זה הרבה מאוד חבר כנסת ושרים. תגיד, קיבלתם מכה עם הנטישה של שרן השכל ואחרים? כן, אני באתי לפה לאולפן, כדי להתראיון, כן, נכון, וכן, קיבלנו מכה, אבל צריך להגיד, יש פה היום שורה מאוד מאוד ארוכה של חברי כנסת ושרים שמוכנים לעבוד איתנו. אנחנו הנחנו תוכנית עבודה שלמה בנושא תחבורה. אנחנו הנחנו תוכנית עבודה שלמה בנושא בריאות. רפורמות מאוד מאוד גדולות שהולכות לשנות מהקצה לקצה. הדברים האלה נכנסו לשיח, ולא רק לשיח, אלא אנחנו מדברים על תוכניות עבודה פרקטיות, קונקרטיות. כמובן, אנחנו צריכים ממשלה אמיתית שתתפקד, מה שלא היה לנו כבר שנתיים. אז אם הליכוד ינצח, אם לא ינצח, אנחנו לא נוכל לעשות כלום או כמעט, אבל אם הייקוד ינצח, אנחנו רוצים להוציא לפועל ממש את התוכניות העבודה שלנו. אמיר וייטמן, יושב ראש ליברלים בליכוד, תודה רבה, בהצלחה. תודה. אני בעד שיח ענייני, גם אם מסכימים, גם אם לא, אבל אני רוצה לשמוע, אתה יודע, קצת לטעום באמת מה המפלגות הולכות לעשות מעבר לכל השיח הפופוליסטי הזה. ארי גלר, תודה שליווית את השידור הזה. תודה לך, יא זרד. נתראה פה גם שבוע הבא. ותודה לכם שצפיתם, זמן כנסת עד כאן להיום. נשתמע שבוע הבא.